אהלן, אנוכי. אהלן. מה שלומך? מה חדש? מה אני אגיד לך? אני חושב עוד מעט אנחנו נאבד את אמא שלנו. על מה אתה מדבר? מה נאבד? איזה נאבד? הזקנה הזו היא עוד תקבור את שתינו. נו, מה אתה מחכה? תענה כבר. מה הסתבכת? תגיד לי, אמנון. הלו, מי זה? אמא, מה שלומך? זה ניסים, זה לא אמנון. זה ניסים. אמא, תגידי לי, לקחת את הכדורים האדומים שלך? אמא, זה לא אמנון, זה ניסים, הבן שלך הבכור. היא נתקע. איבדנו אותה. אמרתי לך שאיבדנו אותה. אני כבר הולך לאבד את הזיכרון. אמנון, עזוב את הזיבולי מוח שלך. תגיד לי, עשית מה שאמרתי לך? עשיתי, אבל שכחתי. שמע, אם אתה לא רוצה, אתה לא חייב. תביא את הכסף ונחזור לעסק שלנו. רק תפסיק לזבל לי בשכל. עכשיו קום, ובוא אני אראה לך. אני אזכיר לך. אתה זוכר עכשיו? לא, לא. ועכשיו לא. לא. ועכשיו? כן, כן. כן? כן, יופי. כן. עוד פעם הפושטק הזה הגיע להאכיל את החתולים? מה הייתי נותן בשביל לחסל אותו? הוא מבריח לי את כל היונים. אז הגיע הזמן לשיעור האחרון. בוא נחסל אותו. מה? נחסל אותו. מה? נחסל אותו! יאללה אמנון, תכלס, מה עם הכסף? בוא קודם נסיים את הקורס. אתה צודק, עסק זה עסק. מה אתה נבהל? אתה רואה, זה אקדח. מה זה? זה ההדק. זה אתה לוחץ על ההדק, מכוון למנוול הזה והורג אותו. אחרי שתהרוג אותו, תביא את הכסף. מה זה, זה כאילו עכשיו? אין עוד שיעור? אז מתי? קדימה. יש לי עכשיו רופא שיניים. אמנון, שב. אני למדתי 3 כללים בכלא. מה זה גבר אמיתי? גבר אמיתי לא משאיר חברים מאחור. 2, מה שלא נכנס דרך השכל, נכנס חזק, בכוח. 3, אם נופל לך סבון, עדיף שיישאר שם. אמנון, אתה רואה את 3 הנקודות האלה? עשיתי אותם בכלא. מה זה, נקודה לכל כלל? לא. אני אוהב את אמא. 4? זה לא 4, זה 1. אני אוהב את אמא. אמנון, בוא נגמור עם החגיגה. לך תחסל את המנוול הזה. אולי נוותר את הקורס? מה אתה אומר? אחרי שכל כך השקעתי עליך, אתה עכשיו מתחיל להשתפן לי? אתה יודע מה? קח את הכסף ואיך אתה תהרוג אותו. לא חמוד. אתה תהרוג אותו, ואם יקרה משהו, אני מאחריך, אני מבטיח לך. אתה בטוח שאתה שומר עליי? אני שומר עליך, אל תדאג, אני מאחריך. קח את האקדח. לך תחסל את המנוול הזה. אמנון, תיזהר. ככה, תתכוון. תירה. אמנון, מה יש לך? אמנון. אמנון. אדוני, הכל בסדר? הלו, יש פה מישהו, יש פה בן אדם שהתמוטט, אמבולנס, מישהו, עזרה! אדוני, אתה בסדר? מישהו, יש פה מישהו, עזרה, בבקשה, אמבולנס! אדוני, תתעורר, אדוני!